טוב, אז שלום חברים, כאן איתי אקסי, בעוד פרק חדש של רוקט ליג. ייי. אוקיי, שמתי לב שאף פעם לא שיחקתי עם עוד מישהו, הכוונה שלי בטים, אז בוא נשחק, גם ב2 נגד 2 וגם נגד 3. זה אפשרויות. יאללה, בוא נראה מה נצא. אוקיי, והתחלנו, ואנחנו ב2. פספסתי. רגע, מה אני? אני כחול, אוקיי. קל. לא. יופי של החטאה, אחי. כל הכבוד לך. יופי. אוקיי. פאקלים. הנה. לא, שט, פספסתי. הלו. פאק. אני 0. אוקיי. אוקיי, בוא נשאיר לו. לא טוב, אחי. לא. אבל שנייה פגעתי. יופי. לא. איך לא פגעתי בכדור? אוי נו. לא, בא לי לפרוש. מה אתה עושה? יאו, הייתי מפקיע את זה. פעם אחת. נו, תעשה לי טובה, תפקיע כבר. איזה כדור. יס. ככה עושים את זה, אחי. אוקיי.
אתה בא? אתה צוחק. לא, רק הנסיגה. עזבו עוד נסיגה. יותר מדי. לא, מה אתה עושה? איזה תרגיל. שיט. לא! כל כך. אוקיי. מה? אבל אהבתי את זה. אוף. יאללה. מה? מי העיף אותי? טוב, זה גול. יש! איזה גול מדהים. יפה. יפה. לא. עוד גול שלי. יואו, אם אנחנו חוזרים זה עולה. איך עשיתי את זה? איך אני כזה טוב. וואי. אוקיי, זה היה חזק. יאללה, אני השוויתי את זה בעצמי, אשכרה. תודה אחי, אחלה בישול. טוב, 4 גולים שלי, אני לא מאמין. אני לא מאמין. לא, נו, הייתי מפקיע את זה. איזה אפס. נו. לא, 5 גולים שלי, אולי. אנחנו חזרנו מזה. אוקיי, יופי, ניצחון. אנחנו נעשה עוד משחק. ג'י אחי, ג'י. טוב, זה היה משחק טוב. טופי. לא. לא זה מה שרציתי. אבל קיבלתי איזה achievement. אוקיי, עכשיו בוא נעשה של 3. אנחנו מתחילים. זה באמצע. טוב. אוקיי, פספוס. נו, יופי. לא. יופי. שיט. איזה איחור במאי שנייה.
טוב. נעשה את זה. לא. אוקיי. אין להם. יופי. ביי ביי. תודה. לא, גנב. לא. איך הם החליטו את זה בכלל? אין לו. ביי. אחלה. זה לפחות אחלה. אנחנו עדיין מפסידים פה. לא! נו באמת. אוקיי. זה לא. נכנס להם. לא, למה נגעת? הוא היה איתנו. וואי פאק, לא הצלחתי. נו תפקיעו. כמה מזל יש לי. ולקבוצה שלי גם, אבל עדיין. יואו, עוד שנייה, זה נגמר. אוקיי, הם לא מנצחים אותי. הצלחנו לעשות את זה. אין מצב שהם מנצחים. אוף, הייתי מכניס אליהם. באסה. ייי, לא הגעתי לשם. תרגיעי. לא! אם לא הייתי מזיז את זה. איזה נהדר זה היה. אוקיי. נפק כדור. טוב. תמשיכו. יפה. לא. אין להם. לא! רק אם לא הייתי מפספס את זה. לא. מה? אוקיי. יפה. ותודה. שמת אותי בנקודה שמביאה למאה. לא. תמות. יפה. נו. לא מאמין עליכם. לא מאמין. לא! יואו! אוקיי, יאללה בוא נעשה עוד משחק. לא! הוא רוצה לעצור את זה.
אוקיי. אוקיי, בוא נעשה עוד משחק. בעצם, כן. אם שומעים משהו, אני מצטער מאוד. Solar eclipses. Solar eclipses. אוקיי. באמצע. יש! אני גם מוביל. נו, תרחיק. יופי. אני עומד להמשיך עם זה כמה שאני יכול. טוב! כי אני מוביל 2-0, זו הקבוצה שלי. אני אחלה עם זה. ממש אחלה עם זה. טוב גול. לא, זה היה יפה. הלאה. כן, סחון. אך. זה הקליל. יו, כמעט הצלחתי. יאללה. טוב. פחות טוב. יפה. אין להם. טוב, די טוב. לא, איזה גנב. אוף, היית נכנס. מניאק. אם אולי זה נפגע. אוקיי, לזה אני לא אגיע מחליק. לא, זה פספוס. אוקיי. יאללה, היה היי, מה זה? מכות! זה מה שקרה, החטיאו את זה, אני לא מאמין. ואנחנו הפקענו את זה, אני לא מאמין. אני לא עוד יותר לא מאמין. אוי, מן. וואי, זה שחקן טוב. זמידה. אני לא מאמין, אבל שהם באמת החטיאו את זה. אמרתי כדי כך גרועים. טוב. אוקיי, זה היה גרוע מאוד מצידי. יו, מוניה. מה עשיתי? עשיתי מהירות, זה כן. אוקיי. כדור חוזר שלהם. אוי לא, זה השלחה. נו, יא גנב. אוקיי, לפחות הם לא השיגו את זה. טוב מאוד. שיאו. תרחיק את זה. טוב. פחות טוב. קל. לא. הוא נגדנו. הוא החטיא את זה עכשיו. מה? לא. מה אתה עושה? לא נתן דוחפים אותי.
לא גול. מצטער. אבל אין לנו גול פה. לא עלינו לפחות. יופי. מה נהיה עם הקפיצות שלי? לא, אני עוד שנייה פגעתי בזה. אוקיי, נראה לי בפרק הבא אני אתן לכם הצצה קטנה. בפרק הבא של סטארדיו אני אתן לכם הצצה קטנה בחתונה שלי והשחקן שאני לא מצלם איתו. סתם בחרתי מישהי, לא יודע למה אפילו, למה אותה דווקא, אבל אוקיי, סיימתי את זה. לא, למה לא הצעת את זה? איזה מוזר. טוב, בקיצור, זו הצצה קטנה בפרק הבא של סטארדיו. שזה יעלה עוד יומיים בערך, הזמן שאני מעלה את הסרטון הזה לפחות. לא! איך הצלחתם? אוקיי, בכל מקרה הצלחנו! יאיי! אפילו לא עשיתי גול אחד. זה מגניב. מה אתם אומרים? נלבש או לא? תכתבו לי בתגובות. כרגע אני אלבש את זה. תכתבו לי בתגובות אם להשאיר. אוקיי, אני לא אלבש את זה, שכחתי לי ללחוץ. הלאה, בוא נצא. אני אלבש את זה. לא אכפת לי מה. זה פה, נכון? זה אמור להיות פה. הנה, יופי. איזה דגל. מגניב. בואו נראה אם אני רוצה לשנות חובה. זה נראה לי אותו הדבר. או שזה יותר טוב. או, 206 גולים עשיתי עם זה. יפה. אוקיי. אוקיי. הלאה. בוא נצלם. בוא נתחיל במשחק. עכשיו של 1 נגד 1. הלאה. נתחיל. אני מקווה. יופי. יאללה. אנחנו נגד XX בלה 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 XX. אוקיי. שיט. לא טוב. לא, תכניס לי. אוקיי, תכניס לי. טוב. אוקיי. יש לי בגול. אני לא מאמין. אחלה. אוקיי. אוקיי, עצרתי. אוקיי, לא עצרתי. אוקיי, עכשיו עשיתי טוב. לא. למה עכשיו עשיתי טוב? לא. וואי. ושלתי את זה? או! גול.
אני לא רוצה לדלג דווקא. רק תצביע הביתה הזאת. לא, הוא נגע אחרון. אני מפספס, הוא מפספס. אהבתי את המיקרופון. פרש! בויה. להצלחה. מה אכפת לי מזה? יאללה. טוב. עוד משחק? עוד משחק. הרבה משחקים יהיו בפרק הזה. אוקיי. התחלנו. יפה. איזה אפס אני עוד שנייה החלטתי את זה. איזה גול מדהים. זה פספס. וזה כבר נכנס. אדיר. פשוט אדיר. אני החטאתי את זה עכשיו. לא. אוקיי. זה מגיע לי הגול הזה. אני מתאפק שלא להתפקע עכשיו מצרים. אוקיי? הוא אשכרה החטיא את זה. באמת אין לי שמץ איך. די קשה אפילו להחטיא את זה. ככה עושים את זה אחי, ככה עושים את זה. טוב, הייתי יכול גם להשאיר את זה להיכנס ולעשות לונג גול. הוא פרץ. איזה טוב אני, כולם פורשים. תהיה. גם את זה תגידו לי ללבוש. אדיר, פשוט אדיר. אוקיי. תשחק עוד. טוב זהו, נראה לי הספקנו. טוב, תנו לייק, תנו סאב. תודה שצפיתם, ויאללה ביי.